היו בין הקטעים במדורת השבט תמיד שירים, ואין זמר ואין זמרת בישראל שיכולים להעיד על עצמם שהם לא שרו לפחות פעם אחת במדורה הזו אחד מהשירים של נורית הירש. הנה מחרוזת של שירי נורית הירש. לראשים ניתן, אין שחלף מזמן, איך העולם הזה היה משתנה. בפרדס ליד השוקת, צל ארבעים וירוקת, וציפור שוטן. אשכולית תלויה עדיין בין החורף והקיץ, ואני כמותה. עוד אני פוסע לחפש אחריה, זר לי בלעדך להיות. השעון גמגם דבר מה אני יודע, הוא רצה לומר אחת אחר חצות. פה אדמה מקודם אחרי שעת הבאים, ואתה כאן יער אפלה ניסה. תינוקות סומים פורסים עכשיו כפיים, פירות נופות מתוך האריסה. ירב ירב, אך יוול יווה, איפה איפה איפה, ארץ ישראל, ארץ ישראל. הלילה שלח אצבעות קרות אל הבתים שנגמרו ליד הים. הלילה ליטף בשפתיים לחות את החוף שנרדם לו מן הסתם, ואני זוכר אותך שעות שחיכיתי עד בוש, את השמש שקעה לא רחוק מחדרך לבין המרצה והברוש, לבין המרצה והברוש. אשוב איתכם ואשוב איתכם ושלום עליכם ועלינו על כולנו. אשוב איתכם ואשוב איתכם, אנחנו שלכם וכל השירים שלנו. אשוב איתכם ואשוב איתכם, אשוב איתכם ואשוב איתכם. השנה הבאה שם עליו נמחסת למזכור ציפורים נודדות. ילדים בחופשה יסך עקוד נוחסת בין החיים לבין השדות. עוד נראה, עוד נראה גם הטוב יהיה בשנה, בשנה הבאה. עוד נראה, עוד נראה גם הטוב יהיה בשנה, בשנה הבאה. בשנה הבאה. שבת שלום, נורית הירש. שבת שלום, מני פאר. אז זה לא יאומן, זאת אומרת, תראי, את כאילו מאחורי הקלעים של מדורת השבט. את רק הלחנת והם היו באים ושרים. זה לא נכון. כמה שרים כתבת? אלף? כ-1,600. סליחה, 600 שירים ביני לבינך, מה זה? זה שיר שאפילו את לא האמנת מה קרה, זה נחשף למדורת השבט אצל ירון לונדון, תראה. איזה שיר שלך הפתיע אותך יותר מכל שיר אחר בגלגוליו? לא מזמן הקרינו בטלוויזיה תוכנית על הרבי מלובביץ'. ואני צופה לי לתומי בתוכנית, ולפתע אני רואה את האברכים מקפצים ומפזזים כאחוזי תזזית, ושרים רבי שליטה, רבי שליטה. אין כמה, אין כמוך בעולם, רבי שליטה, רבי שליטה, אוהבים אותך כולם. אז הבן שלי אומר, אמא, זה מוכר לי, זה לא שיר שלך?
נו. ואמרתי, נכון, אתה צודק, זה ברבה אבא, ברבה אבא, אין כמוך בעולם. מסתבר שזה הפך להימנון שבו מקבדים, שבו מקדמים החסידים של הרבי את פניו כל פעם שהרבי מגיע, ברבה אבא מגיע. אז אני מבין שאת מקבלת תמלוגים, חב"ד. כמובן. כי, הרבי עוד לא, כמו שאומרים החב"דניקים, הרבי עוד איתנו. כמו שאת יודעת שצהל עוד איתנו. את היית באיזו להקה? להקת השריון. כן. כמובן ששרת שם. שרתי, ניגנתי על קלרינט והיה לי... לא נתנו לך לשחק. נתנו לי פעם. מה? היה לי איזה קטע מאוד מרשים בין שורה אחת, שעשיתי ככה, הלו, שיהיה? זאת הייתה מחווה לשיהיה גלאזר, וזהו. קריירת המשחק שלי הסתיימה בזה. וחזרת למוזיקה. כן. עכשיו, מילא, את מופיעה עדיין עם להקת... אני מופיעה עכשיו עם להקת חיל החינוך. זאת אומרת, את לא משתחררת מצהל. לא רוצה להשתחרר. מילא אני רוצה להיות החיילת הכי זקנה בצהל. מילא הם, אלה שעוד לא התגייסו, והם עדיין תלמידים בבתי הספר, צריכים חצי שנה, הלו, זו מדורת השבט מטעם משרד החינוך. אפשר לומר. איך קוראים לזה? שרים מורשת. מה זה? חצי שנה נורית הירש בתוכנית הלימודים? משהו כזה, בהחלט. פשוט הגיתי ביחד עם משרד החינוך תוכנית שבעזרת השירים שלי וזמר עברי בכלל, הם לומדים את החומר בנושאי מורשת ציונות ודמוקרטיה. הילדים מראים מה הם יכולים לעשות, שרים, רוקדים, עושים תערוכות, לפעמים עושים המחזה של סלח שבתי. סלח שבתי אני לא זכיתי. זה הגיע למדורת השבט שרבקה מיכאלי הייתה מדליקה אותה. את זוכרת מה היה? לא. אם הגעתם אפרים קישון. כן. זאבי קרח. כמובן. גאולה נוני. היפהפייה. המלחינה. מה שמעניין שבאמצע התוכנית, כרגילך בקודש, את לא מקשיבה למנחה או למנחה, את פונה למצלמה ומאחלת לחיים חפר בריאות. אני לא זוכרת דבר כזה, אבל אפשר לראות? בבקשה. זאביק, אולי אתה בכל זאת יכול לומר למקדרגים מדוע מותר לעשות את סלח שבתי כזה. קודם כל, אני לא צריך לשאול אותם אם אני עושה את סלח שבתי. זה קודם כל. עכשיו, אם הם מקטרגים, זאת זכותם. אבל אני חושב שאם הם יקטרגו אחרי ההצגה, זאת כבר תהיה להם בעיה. משום שעם ישראל לא יקטרג אחרי ההצגה הזאת. כי ההצגה הזאת... אתה מרגיש כסקנדינבי ידוע. לא, אתה אני מרגיש כשוודי, בסדר אני מדבר. כשוודי. עכשיו אני עוד יותר שוודי. אה, מרקו. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד... מה שאני רוצה באמת להגיד, אני חושב שכדאי להפסיק לדבר על הדתיות ועל... אני חושב שסלח שבתי בשנות ה-40 סוגר תקופה. סוגר תקופה, כי הילדים שלי, שנולדו לאבא מרוקאי ולאמא פולניה, ואחר כך אני התחתנתי, ברוך השם, פעם שנייה, ויש לי מאמא בולגריה עוד שני בנים. זה בגלל שאתה מרוקני, התחתנת פעם שנייה. עכשיו, את גרוזינית, זה אף אחד לא יודע. עכשיו, הילדים שלנו לא מרגישים הדתיות, אלוהים אדירים, די, סגרנו תקופה. כן, בואו נשמח עם ההצגה הזאת, כל עם ישראל. אשתך, גאולה נוני, גבירותיי ורבותיי, היפהפייה הזאת שהייתה חבובה לפני... כך וכך שנים. והיום היא אימא של חבובה, את רוגה. אז אתם, לכו לשיר. צביק וגאולה, תודה רבה. תודה רבה. ואתם לא תאמינו, במהירות הזאת שמחליפים את התלבושות וגאולה שמה את הפאה, יש מקום לשאול שאלה אחת. נורית, מהו השיר? לפני זה את מרשה לי למסור דש לחיים חפר? בבקשה. חיים, תהיה בריא ותחזור מהר הביתה. זהו, נקודה. עכשיו נזכרתי, חיים חפר עבר אז את ההתקף הראשון שלו, התקף הלב.
ואז את לא יכולה באמצע הסיבה למסיבה שלא לאחל לו... תשמע, אולי זה לא מקובל, אבל זה מה שיצא לי באותו רגע, מהלב. זו אחת התכונות של מדורת השבט. ש? יושבים כולם במדורה. כן. זאביק רווח, אפרים קישון, מאותה תפוצה. ואת מלחינה אותם ביחד, וחיים חפר מלחים אותם ביחד עם המילים שלו. וכולם שרים אוח ירב ירב. לחדשות ולספורט, אני חושב שחוץ מתוכניות האירוח, רק הייתה תוכנית בידור אחת, שהייתה לה תכונה של מדורת שבט שמי שלא יושב שם כאילו לא קיים. זוכרת? האירוויזיון. היו ימים שהאירוויזיון... כל מדינת ישראל ישבה בביתה, הרחובות היו ריקים. יכולת לעבור באור אדום. אני זוכר שדיברו לא על השיר, לא... גם על הניצוח שלך, את זוכרת? כי זה היה יוצא דופן, שאישה מנצחת. בחורה הצעירה, כל כך רזה, עם ידיים, כל כך אנרגטיות, ועם דיברו על הסמלות שלכם, שלך ושל חנה, של אילנית. אילנית הייתה לה סמלת מסכית כזאת עם פסים אדומים. רחבה נורא. עד היום לא שוכחים את זה. כל פעם שואלים אותי, תגידי, תגידי, היה לה אפוד מגן מתחת לסמלה. שם ראיתי גשר בענן, שם עולה הבוקר בלבן. אי שם נמצא ביחד את הגן, את גן האהבה. עוד מעט פורים כולם ישירו את השיר הזה, שאיך זה עם מרדכי משהו, איך זה מרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות ועטרת זהב. זה שיר שלי. שלך? את יודעת, מתוך 1600 מסופר שירים שכתבת, רובם כתוב לחן עממי. עושה שלום, בר באבא, רבי שלום, לא זוכרים שזה את. וזה מה שעושה אותך לדבק של מדורת השבט. לא שהיית בלהקה צבאית, לא שהבאת לנו את הפרס הראשון באירוויזיון, אולי גם לא זה שנולדת על אופנבך. הלנה יפה, נכון? אבא שלך. כן. איך קוראים לו? הלל הירש. היה זמר שגידל אותך על הלנה יפה. הכל ביחד עושה את הצלילים שלך לגחלים הכי טובים שלנו, מדורת השבט. נורית הירש, תודה רבה. תודה, מני. באמת תודה רבה. את זוכרת את שוקולד מנטה מסטיק? בוודאי שאני זוכרת. אז פעם הם באו ואמרו להם, בואו, תיקחו את ונצואלה, אבל מה שנקרא דרום אמריקה למפה, פורים על המפה. תראי מה יצא. ונצואלה, מה צריך עוד?